פרשת השבוע, שבת הזאת אנחנו נקרא. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארץ השעיר שדה אדום. ויצב אותם למור. כתאמרון אדוני לעשיו, כאמר עבדך יעקב עם לבן גרתי וחרד עתה. ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ואשלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך מארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשני מחנות. ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויקהו, ויהיה המחנה הנשאר לפלטה. ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם, אלוהי אבי יצחק, אדוני אומר אלי שוב לארצך ולמולדתך ביתי ועמך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ועתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויכני עם הלבנים. אתה אמרת אתי ביתי ועמך, ושמתי זכר ככל הים אשר לא יספר מרוב. כן רבותיי, לא שלבתי ולא שקדתי ולא נחתי ויבוא רוגז, יעקב אבינו לא, אין לו מנוחה רגע. בבית של לבן ודאי שלא הייתה לו מנוחה. 20 שנה של עבודה מפרכת ושוברת עצמות ונפש גם יחד. שוברת עצמות, עבודה קשה, הייתי ביום חלה נחורה וקרח בלילה ותידת שנתי מעיניי. שוברת נפש שאתה מרגיש שאתה עובד עם שקרן, ההרגשה היא רעה ונוראה. ואפילו כשאתה מרגיש שאתה רוצה ללכת הביתה, אתה פוחד, אתה יודע שהוא ירדוף אחריך להרוג אותך, כמו שקרה באמת בסוף. כשהוא יצא משם, גם הוא לא נשקט. הוא רודף אחריו לבן, להרוג אותו. והקדוש ברוך הוא מזהיר אותו, בחלום הלילה. אישה מראה לך מדבר עם יעקב מטוב הדרה. רשי, מביא חז"ל, מה זה מטוב הדרה? שטובתם של רשעים רעה אצל צדיקים. סתום את הפה. אל תדבר מילה. ורבותיי, יעקב אבינו, טוב, יאללה, התפטרנו מהמשוגע הזה, הקמנו מצבה, יגר סעדותה, גלעד, חזק וברוך, יאללה, שקט. לבן, אם לא הרג את יעקב, אז הוא צריך לגרום למישהו אחר להרוג את יעקב. הוא שלח שליחים. הוא שלח שליחים להגיד לעשיו שיעקב בדרך. ואני יודע שאתה רוצה להרוג אותו, אז הנה, יש לך הזדמנות. אני לא יכול, כי השם לא מרשה לי, אבל תעשה את העבודה שלי. ביקש לבן לעקור את הכל, ארמי עובד אבי. רבותיי, יעקב אבינו הוא סמל התורה. יעקב אשתם יושב ואוהלים. סמל האמת, סמל התורה. תורה ואמת, זה ביחד. אמת תורתנו הקדושה. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. ורבותיי, יש כאן רמז גדול, אומרים בספרים, שיש כאן רמז גדול שסמל התורה הוא נרדף. אדם שמייצג אמת או מייצג תורה הוא נרדף. אנשים לא אוהבים תורה ולא אוהבים אמת. למה לא אוהבים אמת? כי הם רוצים לשקר. האמת מחייבת. האמת מחייבת. מי רוצה לחיות בחיוב? מי רוצה לחיות במחויבות? להיות עם חופשי בארצנו. לעשות מה שבא לי, איך שבא לי, כמה שבא לי, מתי שבא לי, בא לי, בא לי, בא לי, הקיץ בא לי בסנדלי גלי. אני יודע מה בא לי עוד. כל הקשקושים הללו, רבותיי, זה רצון של האדם לא להרגיש שמישהו אומר לו מה לעשות. אדם לא רוצה שיהיה לו מישהו ששולט עליו. בשביל זה אנשים לא אוהבים אמת ולא אוהבים תורה. למה לא אוהבים תורה? כי תורה זה אמת, ותורה היא מחייבת. כמו שהאמת מחייבת, התורה מחייבת. ותורה זו האמת האבסולוטית. ואתם יכולים לראות את זה בעליל, שאנשים מוכנים להתוודע לכל מיני דתות, הכל. כשמגיעים ליהדות, אני לא שומע רבנים. כאילו, בואי נדה, שתערר, מה? שמעת, הוא דיבר על האימקה. שמעת, הוא דיבר על הנצרות. שמעת, הוא דיבר על אני יודע מה, על האסלאם. שמעת, לא יודע על מה, שמע, לא, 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 זה הדתה. אתם יודעים למה? אף אחד לא מפחד לשמוע אסלאם, כי הוא יודע שזה לא ידגדג לו, כי הוא מבין שזה שטויות. אף אחד לא מפחד לשמוע כל דבר כזה או אחר, כי הוא יודע שזה שטויות. כשמגיעים לדת, האמת, פה זה כבר מפריד. שמע, זה דברים אמיתיים. מה אכפת לי לשמוע עכשיו שבן אדם מדבר שטויות? שדבר שטויות, שיהנה. הרב הזה מדבר שטויות, זה לא אכפת לך. הוא יודע שזה לא שטויות. זה מדגדג לו בתוך הבטן.
כי אכל את יעקב ואת נווהו האשמו. רבותיי, יעקב זה סמל התורה וזה מראה לך, תדע לך, אתה לומד תורה, אתה מייצג תורה, תדע לך, אתה תהיה נרדף. אתה תהיה נרדף, זה לא יעזור לאף אחד, רבותיי, עד שלא יבוא משיח, זו מציאות העולם הזה. בסופו של דבר, כולם ירדפו אחרי הדתיים בדרך אחרת. שם כתוב שכל אחד נתפסו בבגדו 700 מכל אחד מלשונות הגויים. 700, 10 מכל לשונות הגויים החזיקו בכנף איש יהודי. 10 מכל לשונות הגויים, כמה כתוב שם? 100 מכל לשונות הגויים, 2,800 עבדים. בכל גול הגול לשונות הגויים, 70 אומות, כפול 10, ונעשה את זה כפול 70 אומות, כפול 10 זה 700, כפול 4, 4 כלפות יהודי, 2,800 עבדים. הולכים להיות לך 2,800 עבדים. רק בשביל 2,800 עבדים, אתה צריך בית מלון להחזיק אותם. כולם ירדפו את עם ישראל. והיו מלכים ומנייך ושרותיהם מנקותייך. לעתיד לבוא, כולם יכבדו. 2,000 ארץ ישתחוו לך. כולם ישתחוו לעם ישראל. כי הם יכירו באמת. כולם ירצו להידבק באמת. כי זהו, מלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו באמצע תהליך. אנחנו לא צריכים להישבר מזה שההוא צוחק וההוא יורד וההוא מבלבל וההוא נלחם. חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. חווי כמעט רגע, רבותי, יעקב אבינו לא התייאש. יעקב אבינו ידע את הסוד, אני מייצג את תורה, אני אהיה נרדף. לא היה לו שקט. לא היה לו שקט. אבל שקט אחד היה לו, רבותיי. הוא היה תמיד עם הקדוש ברוך הוא. כשיש לו בעיה הוא יודע לאן לפנות. ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם ולא אבי יצחק, אדוני אומר אליי שוב לעצמך למועדך ותיבאתי ואימך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה ועתה הייתי לשני מחנות. הצילני נא מיד אחי מיד עשה. יעקב יודע לפנות למי שאמר והיה עולם. יעקב מבין את גודל הצרה, אבל הוא מבין יותר את גודל של שומע התפילות. הצרה היא גדולה. איך אמר פעם, הרבי מקוצק עליו השלום, במקום להסביר לקדוש ברוך הוא כמה קצרה גדולה יש לך, תסביר לצרה כמה גדול הקדוש ברוך הוא. שמעתם? הוא מסביר לקדוש ברוך הוא איזה צרה גדולה הוא. תסביר לצרה כמה גדול השם יתברך שיכול להוציא אותך מכל צורה. להסביר לעצמך. נכון. יש בעיות. תודה, צריכים להתמודד. להתייאש? חס ושלום. ברגע שאתה יודע שזה המציאות, זה הרבה יותר פחות קשה. זה הרבה פחות קשה. יש זוגות, תן לכם דוגמה. יש זוגות שהם בטוחים שמה שקורה אצלם בבית זה, זה, זה בלעדי, זה רק להם. שאתה מספר להם שזה אצל כולם. לא. אז אני טבעי. וואלה. וואלה, אחי, טבעי. אז הוא נראה רגוע. הוא חושב שאשתו מפגרת, או שהוא מפגר. אח שלי, אתה לא מפגר, והיא לא מפגרת. טבעי שבשנה ראשונה, אנחנו מתיישרים אחד לשני, אז יש כל מיני חיכוכים, כל מיני... כמובן, צריך להיות לדעת, להיות חכם, איך לעשות את הוויכוח בצורה נכונה, בצורה, מה שנקרא, ויכוח, שיהיה ויכוח הולם, ויכוח שיהיה עם מסר חיובי, בלי לזלזל לאחד בשני, עם להעריך כל אחד את דעות דעתו של השני, ולהתייחס אליה, ודאי. אבל עוד הפעם, כשאדם רואה את הבעיה שלו כוואו, זה רק לי, הוא נכנס לבעיה. אתם יודעים, צרת רבים, חצי נחמה. אבל האמת שצרת רבים נחמת שוטים. זה נחמה של שוטים רק. אבל האמת צריכים לדעת. אבל תראה, כשאני יודע שזה הדרך, אם אני יודע שזה הדרך, וככה זה עובד. אתם יודעים, לפעמים בן אדם קונה איזה מכשיר חדש, יו, תראה מה קרה פה. אדוני, זה ככה, זה ככה. ככה זה בהתחלה, עוד רגע זה יסתדר. וואלה, נבהלתי. אם מסביר לך שזה ככה, אז הכל עושה. כשאני מבין שזה ככה, אין לי בעיה. רבותיי, יעקב אבינו הבין שזה ככה. אני רוצה לעבוד את השם. אני בחרתי לעצמי כי יעקב בחר לו יה. אני בחרתי לעצמי עולם הבא מעשיו שבחר עולם הזה. אני יודע שיהיה לי בעיות. ועל ההתחלה, רבותיי, בבטן כבר אח שלו רב איתו, עוד לא יצא החוצה, כבר התחיל לריב. אל תחשבו שזה התחיל מפה, בבטן כבר היה מלחמה. אחרי שיצא, הייתה מלחמה על הברכות. אחרי שהתברך,
עשיו רוצה להרוג אותו. כל הדרך, רבותיי, הכל רצוף בצרות וקשיים. אחרי שהיה עם עשיו והצטדר העניין, הגיעה צרת דינה. נגמרה צרת דינה, הגיעו בעיות עם יוסף. אין שקט. לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. לא שלבתי מעשיו ולא שקטתי מלבן. ולא נחתי מדינה ויבוא רוגז, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אין שקט. צדיקים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. זה הדרך. תדע לך, בחרת בקדוש ברוך הוא? בחרת באמת? אני רוצה להגיד לכם הפוך ממה שאנשים שומעים בשיעורים. לפעמים אנשים מתבעסים. בא הרב, אומר להם, תשמעו, שבוע הבא יבוא המשיח. תפסיקו לשמוע את השטויות האלה, כל הרבנים האלה שמבלבלים את השכן. שבוע הבא, עוד שבועיים, עוד... לפני כמה זמן היה אחד, אמר, אני... מילה שלי, עד ראש השנה הוא מגיע, אם לא, אל תבואו לשיעורים שלי יותר. שלא יבואו לשיעורים שלו יותר. למה אתה מבלבל את השכל? הגמרא אומרת, טיפח רוחם של מחשבי קיצים. למה? אתה מחליש את כוח האמונה באנשים. הנה, הגיע ראש השנה ולא הגיע. עזב, נו, עזב, אין משיח. למה אתה עושה את זה? אף אחד לא יודע מתי הוא יגיע. לא יודעים. אנחנו צריכים לצפות לו בכל יום. לצפות בכל יום. לצפות. להחליט מתי? רק הוא יודע. הבורא יתברך. אם תבעיון בעיו. ביתה חישנה, הכל תלוי במאמרו של מי שאמר והיה העולם. להחליט מה יהיה? מה כל הדיבורים הללו? אנחנו בתוך תהליך. קשיים? יש והיה. היו קשיים, ישנם קשיים, יהיו קשיים, ואנחנו לא נבלים. ואני רוצה להגיד לכם, הפוך מכל הרבנים שהרבה פעמים אומרים, תעשה מצוות, יהיה לך טוב. אח שלי, אני רוצה להגיד לך, תעשה מצוות, יהיה לך צרות. תלמד תורה, יהיה לך בעיות. מה, איך שאדם עושה מצוות ישר מקבל? מה, שכר מצווה בעיה על מלאכה? מה, באמת יפתרו לך בעיות? אז מה זה גורם לאדם להרגיש? עשיתי מצווה ולא, לא, לא התקיים מה שהרב אמר. אז עזוב, סתם. תדעו לכם רבותיי, תורה, מצוות, יש לאדם על זה מרדף. כל מי שעוסק בתורה, הוא נרדף. תראו כמה אנחנו נרדפים. תסתכלו, זה היה באומות העולם. זה היה באומות העולם, אם זה היה באינקוויזיציה, אם במסעי הצלב. איפה לא נרדפנו? יגענו ולא הונחלנו. מצרים נתנו יד אשור לסבוע לכם. תסתכלו רבותיי, אין רגע ללא פגע. שנייה אחת אין שקט לעם ישראל. בכל הגלויות. מטורף. מטורף, נרדפנו ללא לאות. לא עוול בכפינו. פעם אמרו שאנחנו יותר מדי מורים בחברה. פעם אחת אמרו לו, אתם לא מורים בחברה בכלל. פעם אמרו, הם עושים. פעם אמרו לו, בכלל לא עושים כלום. כל מה שאתה עושה, יש להם מה לענות. מה שלא תעשה, אתה לא בסדר. מה שלא תעשה, תמיד תצא לא בסדר. וככה זה גם במדינה פה. הדתיים עולים למעלה, הם כבר יודעים, מה הם עושים בממשלה? מה שזה לא תעשה, אתה לא בסדר. זה לא משנה, יש לך כיפה, אתה פסול. פסול לעדות, פסול למה שאתה רוצה, כולך פסול. היינו נרדפים, נשארנו נרדפים, היינו נרדפים באומות, ואנחנו נרדפים גם בתוך עמנו, עם הערב רב האלה שמחפשים לעקור תורה יותר. אני מעיז לומר יותר ממה שאומות העולם רצו לעקור תורה. זה לא אני אומר, אם הייתי אומר את זה בעצמי, היה קשה לי לומר, אבל זה גמרא במסכת פסחים. הגמרא במסכת פסחים, דף ממתת עמוד ב' אומרת, דע לך, גדולה השנאה של עמי הארצות לתלמידי חכמים יותר משנאה של גויים, אומות העולם לעם ישראל. אז זה לא המצאה שלי. אני לא יכול להמציא את זה. שתבינו, זה תאומי. למה? גוי שונא אותך סתם. אתה יהודי שומע מצוות, הוא שונא אותך. זה שונא אותך עוד יותר. למה? למה אתה כל הזמן מזכיר לו שגם הוא יהודי, וגם הוא חייב, והוא מנסה להתנתק מהחיוב הזה, וזה מציק לו. אדם לא אוהב להיות חייב, כמו שדיברנו בהתחלה, אז הוא עושה לו צרות בבטן, אז הוא מנסה ללחם לך בכל כוח. איך אמר פעם פרופסור אחד? אמרו לו, תראה, אנשים חוזרים בתשובה, וזה. אמר, בעזרת השם, הלוואי שזה לא יהיה בבית שלי. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אתה אומר, בן ירבה, אני אומר, כן ירבה. הבן שלו חזר בתשובה, נהיה, מה זה דוס? Windows. זה לא סתם דוס, אני מהדוסים הכבדים. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה הוא אמר? הוא לא רצה לפגוש את הבן שלו יותר, והוא אמר שהוא היה מעדיף שהבן שלו יהיה נרקומן, נרקומן זרוק ברחובות, ולא יהיה דתי. שתבינו, עד לכאן זה מרחיק, לכת.
לאחד זה לוקח את האנשים. אז אני לא אמור להיבהל מזה. עובדה, אני רוצה שנסדר לעצמנו את הראש. לא צריכים להיבהל מזה שעשיו שונא ליעקב, לא צריכים להיבהל מזה שהגויומות העולם שונאים אותנו, לא צריך להיבהל מזה בכלל. הר סיני, אמרה מסכת שבת, למה קוראים לו הר סיני? הר שנעשו בו ניסים לישראל. אמרו לי, אם ככה צריך לקרוא לו הר ניסי. למה סיני? מה לא סיני שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. קיבלנו תורה, נעשינו שנואים. שנדע רבותיי, כל מי שמייצג אלוקות בעולם, אלוקות אמת, הוא שנוי על הגויים. אף אחד לא אוהב את האמת, שתבינו. כי אם אתה מייצג אמת, זאת אומרת שאני שקר. מי רוצה להאמין שהוא שקר? הרי אם הנוצרי יודע שאתה אמת, בדוחור יודע את זה, אז זאת אומרת שאתה מראה לו שהוא שקר. מי רוצה לקבל דבר כזה? והיהודי מזכיר לכולם שהם שקר. מה אכפת לך שאני שומר שבת? אנחנו מתקרבים עכשיו הרי ליוון. מתקרבים עכשיו לחנוכה. מה היוונים גזרו? לא למול את בניהם, מילה, שבת, חודש. מה אכפת לך שאני עומד ועושה קידושה חודש? מה זה מפריע למישהו? למי זה אמור להפריע? כשם שאני רוקד כנגדי, עומד כנגדי, חוגג גבח. מה? אני לא מדבר, כי זה קידוש לבנה, קידוש החודש על ידי בית דין. מה זה מפריע לכם? הבית דין באים, באים, מי שלמד מסכת ראש השנה, באים העדים, בודקים אותם, מה ראית, איך ראית, יאללה, קובעים את החודש, לא קבעו, כבר מעובר. מה זה מפריע למישהו? שבת, מה מפריע לך שאני לא שומר שבת? שאני שומר שבת? תראו, אפילו שהטענות הן אמת, הם לא מקבלים אותן. הרי הגמרא מסכת, הגמרא מביאה במסכת, זה בקריטות, הגמרא מביאה במסכת קריטות, שהיה רב חכם אחד, קראו לו רבי ראובן בן איסטרובלי. מה היה? בזמנו, מלכות הרשעה גזרה גזרה על ישראל. שלא ישמרו שבת, שלא ישמרו טהרת משפחה, ושלא ימולו את ביניהם. אמרו חכמים, מה נעשה? איך נצליח לבטל את הגזרות הללו? אמרו, נשלח את רבי ראובן בן איסטרובלי, הוא חכם גדול, פיקח גדול, הסתפר קומי, מלך עשה, הסתפר מויקן. טענה, הסתפר מויקן, עשה קרחת, פס באמצע, שם עגיל, והגיע לשם, התחיל לעלות מעלה, מעלה במעלות המלוכה, ושמו אותו שר גדול. בא למלך, אמר לו, אדוני המלך, אני לא מבין את הגזרות שלך. אמר לו, מה? אתה גזרת על היהודים, תראו כמה זה אמיתי, אתה גזרת על היהודים שלא ישמרו טהרת משפחה. תגיד לי, אני לא מבין אותך, מי שיש לו שונא, רוצה שיתרבר, רוצה שיתמעט. אומר לו, בטח יתמעט. אמר, תראה, כשהם שומרים טהרת משפחה, אז שבועיים לא, שבועיים כן. אבל בגללך זה יהיה כל הזמן, יהיה יותר ילדים. יהיה פה מלא דוסים. בוא, אתה צודק, ביטל את הגזרה. אחרי שבועיים בא אליו, אומר לו, אני לא מבין אותך, מי שיש לו שונא רוצה שיהיה חזק או חלש? אומר לו, חלש. מה תגיד לי, אתה לא תאמר להם, אל תעשו ברית מילה. בלי ברית מילה, זה פרופיל 100, זה פרופיל 97, ירד לו 3%. תעשו ברית. יאללה, אחרי זה בא אצלו, אומר לו, אדוני, אני לא מבין אותך, אתה גזרת עליהם על שבת. תגיד לי, מי שיש לו אוהב, שונא, רוצה שיהיה עשיר או עני? אמר לו, עני. אומר לו, בגלל חרבים שבע ימים, שבע ימים בשבוע יהיו עשירים. ישמרו שבת! ביטלו את הגזרות. ביטלו את הגזרות. אתם יודעים מה קרה אחר כך? כמו שקורה תמיד. הטענות אמיתיות או לא? עזבו, עזבו את כל השטויות בצד. הטענות אמיתיות או לא? כן. זו אמת. אבל כשגילוש בסוף שהוא היה רב שהתחפש וברח, החזירו את כל הגזרות. אבל זה אמת. לא, זה דתי אמר. אתם הבנתם איך העולם שלנו עובד? לא, זה דתי, עזוב. עזוב אותך, עזוב אותך, מי תפס אותך? מה אתה רוצה? אתה חי בשקר. אף אחד לא רוצה לקבל את האמת. אף אחד לא רוצה לקבל את האמת. האמת זה משהו מדי כבד. אני עוד פעם חוזר על המילים שאומר האדמור מקוסק. כשברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, כתוב, ותשליך אמת לארץ, הוא זרק את האמת על הרצפה. הוא זרק אותה לארץ. אז מה צריך לעשות, אומר אדמור מקוסק, כדי להגיע לאמת? נתכופף. אז מה הבעיה? בוא נתכופף ונהיה אנשי אמת. אומר אדמור מקוסק, מה הבעיה? אף אחד לא מוכן להתכופף בשביל האמת. אתה יודע מה זה להתכופף בשביל האמת? מוכן לוותר מעצמי. עזוב אותך, אחי דינה, רגע, לא, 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 מה קרה?
הוא לא מוכן להתקפה בשביל האמת. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, צריכים בשביל אמת להתקופף. יעקב אבינו כל חייו התקופף לאמת, אפילו שחמיו היה רע ונמהר, רשע מרושע. הוא לא התנהג אליו כמו שהוא התנהג אליו, כי הוא הלך בדרך אמת. מה זה משנה איך אתה מתנהג? אני צריך להיות ישר כי השם ציווה אותי, לא בגלל שאתה מתנהג טוב. זה לא קשור. אני צריך להתנהג טוב כי השם ציווה עליי להתנהג כמו בן תורה. זה לא קשור איך אתה מתנהג, זה בכלל לא מעלה ולא מוריד. זו תביעה. זו תביעה אמיתית. שאדם צריך לראות אותה כל הזמן מול העיניים שלו. אני לא מתנהג טוב כי הרב הוא התנהג טוב, כי הדתי הוא התנהג... זה לא קשור בכלל אח שלי. בשמיים לא ישאלו אותך למה לא התנהגת טוב, אז תגיד, שמע, שכן שלי היה דתי וחילל שבת, אז גם אני חיללתי שבת. זה נראה לך תירוץ. מדי שלא. היה איזה פרשייה בצבא שהיה, אני יודע מה פעם, נראה לי שזה היה ככה, שמו חול במנועים של, של, של הטנקים. אז תפסו אנשים ועילו אותם כאילו על, על המוקד של הדין. תראו לעצמכם שאחד חייל טירון יבוא ויאמר, גם אני שמתי אבל אני לא אשם. למה אתה לא אשם? כי גם המפקד שם. זה יועיל לו? מה מועיל בזה? אדם יבוא ויאמר, תשמע, אני עשיתי, כי גם הרב עשה, כי הדתיים עשו. תאלו, אני לא, אתה לא מצווה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בגלל שהוא עובד. אתה עובד את הקדוש ברוך הוא, אתה נכנע לאמת, כי השם ציווה כך. כי כך ציווני בוראי, נקודה, אין שאלות. וזהו יעקב, אבינו תיתן אמת ליעקב. וזה רבותיי מה שאמור ללוות כל יהודי כל יום משעת... מרגע קומו משנתו עד, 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 עד השינה שלו, ומרגע צאתומך עמו עד יום מותו. להיות ישר. והיושר עולה כסף. היושר זה, זה עולה הרבה כסף. היושר מכריח אותי לוותר על הרבה דברים, כי זה אמת, אין מה לעשות. כשאדם שקר, אתה יכול להתערבב ולצאת זכאי. אבל מה עם האמת? מה עם האמת? זה בעיה. כל אחד מאיתנו ידע, רבותיי, לאמת אין הרבה חברים. אין הרבה חברים. לשקר יש מלא חברים. ואיך אנשים אומרים? זה שקר לבן, נכון? זה שקר של לבן הארמי, אתה צודק. ממש שקר לבן. אני לא מצליח להבין בחיים שלי כאילו מה פשט שקר לבן. זה שקר או שזה אמת? הרב, מותר שקר שקר לבן? תעשה סגול. עזוב, לבן לא, תעשה סגול, לבן זה צבע של דתיים, שחור ולבן, תלך את סגול נראה לי. תגיד לי, מה אתה מקשקש לי בשכל? זה שקר? שמו שקר? אתה בצרות. לא לפניו חנף יבוא, דובר של קרים לא יקון לנגד עיניי. אתה התרחקת ממי שאמר והיה העולם. התרחקת. מדבר שקר, אומר האדמו"ר מקוץ, תרחק. מדבר שקר, תרחק, אתה מתרחק מהשם. החפץ חיים, סיפרתי להם, זה יום חמישי, החפץ חיים עליו השלום, כל כך היה נזהר בלשונו, שהיו שואלים אותו הרב, סליחה, מה שעה? 6:20 לערך. מישהו שואל אותו הרב, למה אתה אומר לערך? אמר, אולי השעון שלי לא מקובל, זה שקר. אז אני אומר, לערך, אז אף פעם אני לא משקר. עד כדי כך, עד כדי כך. אמת. כשיעקב אבינו מגיע מול עשיו, עשיו מלך השקר, מלך השקר, משקר את אבא שלו, צד נשים מתחת יד בעליהם, צד את אבא שלו בפיו, שקרן, ערמומי, נוכל. איך מאסרים את המלח, פש, איזה צדיק, איך מאסרים תבן. ממש מחמיר גדול היה. לא סתם. אז הוא היה נשען על שקר. נשען על שקר. תראו איזה צדיק, איזה צדיק משובש. הרי אני מאוד מכבד את אבא שלי, אומר עשיו. אני מאוד מכבד את אבא שלי. עשיו? וואו. חזל אומרים, הלוואי שאנחנו נדע לכבד את ההורים שלנו כמו שעשיו כיבד את אביו. למה? כך אומרים חזל. שהרי עשיו היה לו בגדים מיוחדים כדי לשרת את אבא שלו. היה לובש בגדי יום טוב כדי לשמש את אבא שלו. אתם קולטים? ראיתם פעם אחד כזה? אוף, עוד פעם אבא שלי קורא לי. אין לי כוח בשבילו. זה אני מכיר. ללבוש בגדים מיוחדים? אם אדם היה חושב שצריך לבוש בגדים מיוחדים, בכלל לא הולך לאבא שלו. אין לי כוח לבגדים עכשיו. עזוב, עזוב. שקרה לי מחר. תשמעו איזה צדיק הוא. תשמעו מה הוא אומר. מה, אני יהרוג את אח שלי ואבא שלי יהיה בצער? לא, לא. הלוואי שאבא שלו ימות לפני,
ואז אוכל להרוג את אח שלו. שימו לב, יקריבו ימי אבל אבי. הלוואי שאבא שלו ימות מהר, והרגע את יעקב אחי, למה הוא מפריע לי? איזה מין כיבוד אב יש לך? הרי אתה שקרן. הרי מי שמכבד את אביו לא רוצה שאבא שלו ימות. אחד שמכבד את אבא שלו מאוד רוצה שאבא שלו ימות? לא. אבל אני מאוד רוצה להרוג את הוא מאוד רוצה לקרוא את הכך שלו. ואבא מפריע. אז מי שמפריע שיזוז. אבל די, זה מטורף. זה אדם שכל כולו שקר בנפשו. יקרבו ימי אבל אבי והרגע. תגיד, אתה השתגעת? אתה מוכן לאבד אבא בשביל להרוג את אחיך? כן. למה הוא מחמיר גדול? אוי ואבוי, מחמירים כאלה. אוי אוי אוי, רבותיי, זה יעקב אבינו ניגש לעשיו. ויגש יעקב ניגש לעשיו, והוא נפגש איתו, ומקדים לו שם את כל המנחה, עזים 200 תיישים, וכולי. וואו! העיניים שלו התפוצצו. ואז שהוא נפגש עם יעקב, יעקב משתחווה, כמה השתחוואות, עד גשתו עד אחיו, ויפול על צוואריו, והם בוכים, איזה יופי. וישקהו נקוד למעלה. מה זה וישקהו? אומרים חזל על פעל הפסוק הזה וישקהו שנקוד למעלה. מה זה? איי איי איי, אומרים חזל על הפסוק על זה. איך נחפשו עשיו נבעו מצפוניו. פה קלטנו מזה עשיו. וישקהו בא לנשוך אותו. בא לנשוך אותו. וכשהוא בא לנשוך אותו, הצוואר של יעקב אבינו נהיה נס ונפח לשיש, נשברו לו כל השיניים, ואז עשיו היה בוכה, ושזה הוא בכה. לא בכה בגלל שהתרגש לראות את אח שלו. הוא פשוט בא לנשוך את הדוס. דוסים, את הדם נמצץ לו מהצוואר. השתלות, אח שלי. השתלות, יש פה מישהו עובד טוב. אין שיניים. אתם יודעים מה זה? מטורף! מה אתה בא לחבק, נשק? תראו את לבן. ויחבק יהו וישקהו, הוא מחבק את יעקב, נשק אותו. אומר, על שך הקדוש, תגיד לי, מה הוא מחבק, נשק? מה הוא מתחרות כאן? ולמה הוא נתן לו לשבת איתו חודש ימים? חודש ימים הוא לשבת איתו. בלי כסף. אחרי חודש ימים הוא, אח עצמי הוא בשרי, אתה? וישב עמו חודש ימים. אחי הוא בשרי. זה קמצן מת. שקל אם הוא מוציא הוא מת, הוא לא יכול. איך? אומר השיח הקדוש, הוא בא, תורה שיעקב לא הביא כלום. בוא נע, אליעזר, עבד של אברהם הגיע לפה, עם 10 גמלים, עם שרשראות, עם נזמים, עם מה לא, וואלה זה בא בלי כלום, אין מצב. בוא נראה, חיבק אותו, אולי הוא מחביא פה, לא מצא. נשק אותו בפה, אולי הוא מחביא מרגליות בפה, גם לא. אמר כנראה הוא מחביא את זה באיזה מקום. שיהיה אצלי חודש, אני אבדוק, הוא ירגע, הוא יספר לי. אחרי חודש הוא רואה, בוא הנה אין חרם מהדוס הזה, אין כלום. הוא אומר לו, שמע, צריך להתחיל לעשות סדר בבלגן. נגמר הסרט. רבותיי שקרנים, יש מלא. להיות איש אמת רבותיי זה נדיר. יש לך כאלה כי הוא איש אמת, אבל רגעים שהוא מאבד את האמת שלו, כי זה כבר יותר מדי קשה לו. ללכת עם האמת עד הסוף? וואו, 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 איזה מלחמה זאת, רבותיי. זה מלחמה קשה ביותר. וזה, רבותיי, תיתן אמת ליעקב. האמת ניתנה בידיים של יעקב אבינו. והוא הלך איתה עד הסוף. ועשיו מגיע, ועשיו רואה, ועשיו מסתכל, ועשיו נושא עיניים. רבותיי, יעקב אבינו לא מתפתה לשטויות שלו. ולא להבלים שלו. אני רוצה להראות לך מהעם אשר איתי, אומר לו, אדוני, אני לא רוצה לראות כלום. זה לא מעניין אותי שום דבר. אני לא רוצה לראות שום דבר. אני רוצה לראות אותך, ראיתי פניך כראות פני אלוקים. זהו. חוץ מזה לא מעניין. אל תעשה לי מפגשי נוער בין הילדים שלי לילדים שלך. הוא רוצה להציג מהעם אשר איתו, מכל העלופים. אמר לו, לא. למה זה מצחן? זה מצחן בעיני אדוני. יעקב אבינו בורח מכל השטויות הללו. רבותיי, מי שבאמת בוער את האמת בליבו ומחפש אמת, צריך כל חייו לרדוף אחרי התורה והמצוות. מי שהאמת בוערת בליבו, כל חייו חייו לרדוף אחרי התורה והמצוות. אין אמת בעולם הזה. אין. אל תחפשו באף מקום, כי הוא לא נמצאת באף מקום. אמת תורתנו הקדושה. זהו זה. מי שיחפש אותה במקום אחר, יתאכזב. אנשים שניסו דתות,
ניסו להיות הרב פנגר, השם ישמור אותו, איזה יהודי זה. אותה בן אדם הזה היה נזיר, אתם זוכרים, אני הבאתי אותו מהראשונים שהוא התחיל לדבר, זה היה פה. שהוא סיפר את הסיפור שלו, מי שזוכר שהוא היה פה בהתחלה, אני חושב שזה היה לפני יותר מ-10 שנים. ממש בהתחלה שלו. איזה סיפור מטורף. מה הוא גדל בקיבוצים, הוא לחפש את עצמו, בזרע השתקנים, הוא היה שתקן, אתם יודעים איזה שתקן, לא לדבר שנה שלמה, זה מטורף. אבל הוא קלט את כל החרדה שיש שם. הגיע לתורה, תסתכל מה שנעשה מהאדם הזה. תראה איזה תלמיד חכם נהיה האיש הזה. תראה איזה חוכמות יש בו. שתבח שמו ויתעלה לעד. קלט. הגרף פוטוצקי, מי שקרא את הסיפור הזה, על אותו בן רוזנים, שהיה גוי, והלך, וראה שההורים שלו נוצרים, וכולם נוצרים, אבל הנצרות הוא קלט שזה שקר, הוא שאל שאלות והם לא עונים. אצלם אסור לשאול שאלות. בתורה שלנו מצווה לשאול שאלה. תראו בליל הסדר, אנחנו מגרים את הילדים ואת כולם לשאול שאלות. כי שאלה היא גורמת לשאול, והיא גורמת לרצון לדעת. שם אסור לשאול שאלות. מה אתה שואל? אל תשאל. והגרף פוטוצקי רבותיי עבר אצל כל הדתות. באמת כולם הוא פסל, מה כל שטויות. עד שהוא הגיע לגאון מווילנה. וישב איתו לדבר תורה, הוא התעלף. אמר בוא נה. בוא נה כל שאלה שאני שואל, באיזה יחס הוא עונה לי, באיזה יופי, והוא אומר לי, בוא נה איזה שאלה יפה. הוא מכבד אותי ומעריך אותי על השאלה. הוא היה חכם גדול. והוא חזר והוא התגייר וחזר בתשובה, ואתם יודעים, מי שתופסים אותו מתגייר בנצרות אז, זה מוות. הוא החליף את זהותו, החליף את צורתו, החליף... עד שיום אחד רבותיי, חיפשו אותו. סיפור ארוך, סיפור ענק. אבל עוד שום אחד חיפשו אותו, והיה איזה עיקר אחד, שראה אותו שהוא הולך לטבול, וכשפרסמו אמרו שיש לו כוכב על היד, סימן קטם לידה. הוא רואה איזה עברך עדין כזה, יש לו כוכב על היד. הנה הוא, עכשיו הבנתי מי זה הבן אדם, הלך מלשין, תפסו אותו, ההורים שלי בחו לידו, ההורים שלו, בחו לידו, תחזור להיות נוצרי. מה? אמר להם, צריכים לשמור לראות את הדו שיח ביניהם. אמר להם, תראו, אני מאוד מעריך אתכם, אתם לא הורים שלי בכלל קודם קודם, סרדת לפי ההלכה, אתם לא הורים שלי כי אני התגיירתי. אבל אני מכבד אתכם מאוד בתור אלה שגידלו אותי. אבל לקחת לי את הקשר שלי עם הבורא, עם האמת, לא אתם ולא אף אחד. הבן שלנו השתגע, תביאו איזה מחשב שיוציאו לו את השדים. לכם יש שדים, איזה שדים. חבר'ה, אני למדתי תורה, אני הגעתי לטופ. אני הגעתי לטופ של הטופ, לשיא האמת, אתם לא נורמליים. אבא, אתה היית אבא שלי, אמא, בעברי. אם הייתם יכולים לטעום את מה שאני טעמתי, הייתם מוכנים למות 1,000 פעמים. אמרו לו, חבל, יארגו אותך. אמר להם, אני מחכה לזה. אני מחכה למות על קידוש השם. בשבת, הוציאו אותו להורג. עשו מדורה ענקית, ושואלים אותו, אתה מוכן להמיר את דתך חזרה? הוא התחיל לצחוק. הולך בשיא הביטחה, אומר הגרא. הוא הולך בשיא הביטחה כאדם שהולך לחופתו. חייך, שמח! שאל אותו בפעם האחרונה, אני שואל אותך, אתה רוצה מוכן להמיר את דתך? תשמע, לא יזרקו אותך לאש. אמר לו, אל תזרוק אותי, אני קופץ לבד, שמע ישראל, קפץ לתוך האש. זה היה גרף פוטוצקי. והיו עוד כאלה עשרות ואלפים של כאלה שהתגיירו, אני שואל את עצמי רבותיי שאלה, זה גוי. גויים שהתגיירו, גויים שהכירו את הקדוש ברוך הוא מהדלת האחורית. אתה לא גוי, אתה יהודי. אתה לא גוי. אתה בנו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אתה נולדת יהודי ואתה תמות יהודי, כי גם אם תנסה להתנצר זה לא יעזור לך, כי ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא. אי אפשר להמיר דת, אין דבר כזה. יהודי שהלך והתנצר בדיחה. מה זה עליו מים? אתה לא גוי, אתה לא יהודי, אתה גוי, אתה לא יהודי, אתה גוי, אתה לא יהודי, אתה גוי, אתה לא יעקב, אתה סטנסילב. אתה יעקב, אתה סטנסילב, סטנסילב, זה חזק וברוך. מה הוא באמת השתנה לו משהו? ותראו את הקטע האמיתי ביותר בעולם. אני שואל אתכם שאלה רבותיי, נוצרים מקבלים מישהו שרוצה להתנצר? מה זה מקבלים? חיבוק ענק ובריקודים ובמחולות. וואו, איזה חגיגה יש לנו מתנצר, בר מינן.
האסלאם מקבל מי שיתאסלם? וואו, מי לא? הדת היחידה, רבותיי, שלא רוצה לקבל גרים. עם ישראל. לא ראיתם דבר כזה. גוי שבא להתגייר, אומרים לו, בשביל מה לך? תקשיבו טוב, רבותיי, בא עכשיו גוי, רוצה להתגייר. בשיא התלהבות, היה פה בשיעור. היו מלא גויים שישבו בשיעורים של רבנים, התלהבו. כבוד הרב, אני רוצה להתגייר. אתם יודעים מה אני אגיד לו? תשמע לי, לא כדאי לך. למה? אתה רואה כמה ספרים יש פה? זה אפילו לא התחלה מהחוקים והמצוות שיקראו אותך עליהם. לא כדאי לך להיות דוס. צ'ר, גוי, תשמור שבע מצוות בני נוח, ויש לך עולם הבא. שבע מצוות בנוח, אתה נקרא חסיד אומות העולם. זה שהיום קוראים לחסיד אומות העולם, למי שעזר ליהודים, זה שם מושאל. האמיתי של חסיד אומות העולם זה גוי ששומר שבע מצוות בני נוח, בגלל שכך ציווה משה רבנו בתורה. כך כתב הרמב״ם. מה עם שבע מצוות בני נוח? בוא נספור אותם עוד פעם, כמו שאנחנו עושים תמיד. א', ב', ג', ד', א', א', עבר מן החי, ב', ברכת השם, ג', גזל, ד', דינים, ועוד שלוש עבירות החמורות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. בסדר? קל. עבר מן החי, מה אתה חייב לאכול את הפרה מהאוזן שהיא הולכת? תן לה פטיש בראש, הוא לא חייב שחיטה של הרב מחמוד. לא צריך כלום. קח פטיש, תן לה בראש, תעשה לה מצידי כיסא חשמל. מה זה מעניין אותי? העיקר שתהיה מתה. ברכת השם, מה יש לך לקלל חס ושלום? השם יצילנו. מה זה ענה? אז לא יקלל. כלפי מה על הבר מנן? גזל, מה אתה חייב לגנוב? אל תגנוב. דינים, חייבים להעמיד לעצמם דיינים הגויים. לא על פי שולחן ארוך, על פי שולחן הפוך. המצאות שלהם, שיחיו איך שהם רוצים. עבודה זרה? לא לעבוד עבודה זרה, אבל אתה חייב להפיץ את חוות הפסל. גילוי עריות ושפיכות דמים. לא לרצוח, לא לגלות עריות, הכל טוב. הלו, אתה עושה את זה, בגלל שכך ציווה הקדוש ברוך הוא, יש לך גן עדן, בלי שבת, בלי כלום, תעשה מה שאתה רוצה, אח שלי, הכל פתוח. תרייג מצוות, אח שלי. עוד מאוד, אתה יודע מה זה עוד 610 מצוות מעליך? עוד 606 מצוות מעליך? תורף, מי צריך? סע! לא, באמת, הרב אתה אומר, באמת! קשים גרים לישראל כספחת שנאמר ונספחו עליהם משפחות גויים. ספחת. גוי זה לא טוב שהוא מתגרר בשבילנו. למה? מה מביאה שם כמה, הראשונים הביאו כמה הסברים שם, אז למה זה לא טוב? כי אם הוא שומר מצוות, הסבר אחד, אז הוא שומר יותר מהישראל, ואז נהיה כתרוג על עם ישראל. פירוש שני שלפעמים הוא חוזר לסורו, ואז הוא חוזר לסורו, ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא נקרא יהודי. אין חזרה אחורה. אין דבר כזה, גר שיתגייר, אומר אחרי שבוע. וואלה, אני אגיד לך את האמת, כבד עליי הסרט. הסרט הזה כבד עליי, לא התכוננתי לזה, אני מצטער. נשמה, אתה יודע מה זה על חזור? אתה יהודי. עכשיו, אם הוא יחטא ויחזור לסורו, כל העבירות שהוא עושה אנחנו משלמים בתורת ערבות. הוא חוטא, אנחנו סובלים. מי צריך את הצרות האלה? לא רוצים גרים. רבותיי, שתבינו, זה העם היחידי שלא רוצה גרים. הסתכלו על כל האומות השקרנים, היו הורגים את היהודי בשביל שיתנצר. אם אתה לא מתנצר, אני הורג אותך. אצלנו? אל תתגייר, שער גוי, שמור שבע מצוות, הכל בסדר, תחלל שבת, אנחנו צריכים גוי שבת בבני ברק, אחי. היינו בבית מלון. הערבי אומר ליהודים את ההלכות. לא, זה אסור לי לעשות, זה מותר לי, זה זה. כמו שאמר לו, תפתח לי את הבקבוק יין. אמר, לא, זה לא מבושל. זה אסור לי לפתוח. הוא יודע הלכות. בבני ברק יש גוי, גוי, גוי שבת עם אופניים. אומר לאנשים הלכות בשולחן ערוך, במשנה ברורה, אנשים, הוא יודע הלכות. הוא יודע מה מותר לו, מה אסור לו, זה. אנחנו צריכים גם גוי שבת. הכל בסדר, נשמה. אנחנו לא מחפשים לקחת אף אחד בכוח. לא בכוח וגם לא במוח. תשאר גוי. אתה גוי? נולדת גוי? תשאר גוי. שמור על המצוות שאתה צריך וזהו זה. רבותיי, רק זה יראה לכם את האמת שיש בתורה שלנו. מה, בכוח? איי, רבותיי, אני אספר לכם סיפור. הרבה זמן לא סיפרתי לכם אותו, אני אספר לכם אותו. היה איזה מלך אחד, אתם יודעים, תמיד מלכים יש להם כמרים, כמרים, חמרים, לידם. ו... ותמיד מה יש להם? הסתה על עם ישראל, הסתה והסתה והסתה, ויודעים ככה, ויודעים ככה.
המלך, די, נו, די, דחיל רסק, שיגעת לי תבוא, מה אתה רוצה מהיהודים? אני עושה חוץ שלהם, חיים את החיים שלהם, תפללים, שיתפללו, שומעים שבת, שיש, מה הם מפרים לי? בואי נע. סך הכל הם אנשים מצוינים, אני לא יודע מה אתה רוצה. לא, אתה זה, הם שקרנים, את הדת שלהם ימכרו בשביל שקל. אמר לו, מה? איזה שטויות אתה מדבר? אני יודע שיהודים מתו למען דתם. זה בסיפורים, עזוב אותך, אתה מאמין לשטויות האלה. אמר לו, המלך, אתה יודע מה? אני הולך איתך לסיבוב. ואנחנו נבדוק את זה. איך נבדוק? אומר, שתנו להתחפש בבגדי אזרח, המלך והכומר, ונצא לדרך עם העגלה של הסוס, ונגיע לעיר, ונראה מה קורה שם. המלך שם למד מאחורה בעגלה, ארגז מלא זהובים. הגיעו לעיר, והכומר ראה שם איזה עגלון יהודי, עגלון יהודי, עומד שם. העגלון מסכן, מרוויח, 10 שקל ביום. בקושי הוא מצליח לקנות לילדים שלו חתיכת לחם, ואני יודע כמה, קצת גבינה וכמה זיתים. טוב, זה ידע למי ללכת הכומר, זה קשה יום. בטח אני אצליח לשכנע אותו. אמר לו, בוינה, יהודי, כן, תגיד לי כמה אתה מרוויח ביום? 10, 15, 20 שקל זה יום טוב. כמה ילדים יש לך? אמרנו 10. אתם דתיים, יהודים שוגעים. תשמע, יש לי עסקה בשבילך. עסקה? יאללה, מה יש לך? אמר לו, בוא תראה. בית עולה עגלה, הוא פותח לו את התיבה עם הזהובים. זה קיבל נקע בעיניים שלו. בעיניים שלו לא ראה דבר כזה. מה? אתה רוצה להגיד לי שכל זה יכול להיות שלי? אמר לו, בטח. אמר לו, כן. מה אתה רוצה שאני אעשה בשביל זה? לקחת אותך להרי האלפים? לא. מה? פתח פיך ועמלאו בשביל כזה ארגז? מה אני אחיה את כל חיי ושארית חיי בעושר וכבוד? אמר לו, אני אגיד לך משהו אחד רק. אני אתן לך את הארגז הזה, ואמר שומע, אמר שידו. אם אתה תסכים להחליף את הדת שלך, דת היהדות בנצרות. רגע, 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 בוינה, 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 שנייה, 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 תן לחשוב. הוא מבסוט, אומר, הוא חושב, זה כבר טוב. הוא אמר לה, מנך, הנה, קלוט, קלוט, הוא חושב. הוא היה צריך להגיד השאר לא, הוא חושב. הוא עושה ככה. אבא אמר לי לא. אבל אבא אמר לי לא. מה אתה אמר לך לא? מתי הספקת לדבר עם אבא שלך? מה יש לך? מה זה, אלחוטי? אבא אמר לי לא. ואומר, מתי? הוא אומר, תראה, גם אבא שלי היה עגלון. לא, יש פעלה שלך של עגלון מלך מואב. כולם עגלונים. אנחנו עגלונים. ואנחנו מבינים בסוסים, לא מבינים בדברים אחרים. חמרים. מבינים בסוסים. אני לא מבין בדתות. אני מבין בסוסים. אבא שלי לימד אותי ככה. אמר לי, בני, אם יבוא לך מישהו, ויגיד לך, בוא נחליף סוסים. קח את הסוס שלי, ותן לי את הסוס שלך, ותוסיף לי $1,000. כדאי לך לקחת, אם רוצה שתוסיף לו, סימן שהסוס שלו מצוין. אבל אם יבוא לך אחד ויגיד לך, בוא נחליף סוסים, קח את שלי ואני אתן לך, ואני אוסיף לך $1,000, דרבנק שלא תעיס, אתה לא יודע איזה מחלה יש לסוס שלו. אומר לו, תראה, אתה רוצה להחליף איתי דת, ואתה רוצה להוסיף לי כסף. אני לא יודע איזה מחלה יש בדת שלך, נשמה. אתה רוצה להוסיף לי כסף? אני לא מבין בדתות, אבל בסוסים אני מבין. אני לא יודע איזה מחלה יש בדת שלך, תשאיר אותי יהודי, ואל תבלבל לי את המוח, אני לא מחליף. המלך התפוצץ בצחוק, המלך בוכה. אומר, תראה מה זה יהודים. קרא לו, אומר, בואי נה, בואי נה. מה? לא תדע לך. מה שראית פה, זה לא סתם אנשים. זה אני המלך. אדוני המלך. נשק לו את היד, וזה הכומר. הוא אמר לו, אבל עכשיו שאתה היית כזה נאמן, קח באמת את החבילה הזאת, לך הביתה ותחיל את החיים שלך בו, שנתן לו את כל החבילה הזאת של הכסף, אז אהב, תודה רבה אדוני המלך, תודה רבה. אמר לכומר, אתה רואה? לא צריך להחליף דת, בלי זה קיבלתי הכל. אבל פסיכי אתה. צריכים לדעת, שמי שהולך עם האמת, רבותיי, הוא לא צריך, תשלם לי, מה אני אשלם ולא תשלם? זה דברים שאפשר לקנות אותם בכסף? אני שואל אתכם שאלה. דת זה אפשר, משהו שאפשר לקנות בכסף? זה שכנועים? שילמת לי כסף ונהייתי דתי. לזה יקרה דת? זה קשקוש בלבוש.
המציאות לא, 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 לא תיתן לאדם הזה לעשות כלום. כי אין לו שום קשר באמת לאותה דעת. מה שבאמת תופס את הבן אדם, רבותיי, זה שאדם שומע אמת. מה קורה לאנשים שבאים לשיעורי תורה אמיתיים? וואי, את זה לא שמעתי בחיים שלי. שו, כמה זה נכון. בואי נראה, כמה זה אמיתי. וואי, איך שיקרו אותי כל כך הרבה שנים. זה מה שקרה לכל האנשים שאני מכיר מאז שאני התחלתי עד לעצם היום הזה. רבותיי, אנשים פתאום קיבלו הלם. שיקרו אותי שנים. חייתי בשקר. חייתי בשקר גמור. לא ידעתי, כי גונוב גונבתי מבית העברים. תמיד אני אומר, אנשים אומרים את הדתי גנוב. שקר. החילוני הוא גנוב. אותך גנבו מבית העברים. אותך גנבו, הרי ההורים שלך, כולם הגיעו פה ההורים, כל הורי שאתה מכיר פה, תימנים ועיראקים ופרסים ומרוקאים ואלג'ירים ומי שאתה רוצה. ההורים שלהם הגיעו לפה דתיים. הגיעו פה ירי שמיים. פה תלשו להם את הפירות ואת הזקנים ואת השבת, וזרקו אותם לקיבוץ השומר הצעיר וגמרו עליהם. פה זה נעשה בכוח. פה נעשה בכפייה. ממש כואב הלב לשמוע מסכנים השמאלנים. מה הם עושים? הם רוצים להוציא מרד לרחובות. למה? הדתיים רוצים לעשות הפרדה בין גברים לנשים. איפה? מי אמר? מי דיבר? מי... על מה הם מדברים? תראו איך הם משקרים. על מה הם מדברים? על מי שרוצה. חרדים רוצים שיהיה הפרדה, כמו שהיה עד היום. איך הם מציירים את זה? לא, באוטובוסים של החילונים, מצד אחד דברים, תגיד לי, אם זה ככה, אז אני אסגור לך גם את החוף המעורב. קודם כל, לפני הכל, זה הרבה יותר גרוע מאוטובוס. מישהו דיבר על זה? למה בבלבלים לאנשים את השכל? למה להפחיד? להפחיד. תפסיקו, רבותיי, תפסיקו, שיפסיקו השקרנים האלה והרמאים האלה, שהם מרגישים שהארץ הזאת שייכת לאימא שלהם, האימא של הכל שלהם, ואפילו אם אתה נבחרת בבחירות, אתה לא נבחרת, הם לא מסכימים עם התוצאות. הכל שטויות, הכל אבלים, אנשים שהם, הם ראשי הפאור, אנחנו ואנחנו נחליט ואנחנו נגיד ואנחנו ואנחנו ואנחנו. אבל רבותיי, אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, מי שהולך עם האמת יהיה לו קשה, אין ספק. מי שהולך עם האמת יהיה לו קשה, יהיה לו קשיים בדרך, לפעמים עם משפחה, לפעמים עם חברים, לפעמים בעבודה, לפעמים, פתאום על השבת יכולים לעורר אותך בעבודה, פתאום על הלכות בתוך העבודה, המעביד שלך רוצה. בוא נראה איך אתה עומד. היה יהודי אחד, אני אספר לכם סיפור. היה יהודי אחד. הוא היה בן תורה, בחור ישיבה, נעשה אברך, תלמיד חכם. היה אצל החפץ חיים. יום אחד הוא בא לחפץ חיים, אמר לו, רבי, אני עובר דירה לארצות הברית. חפץ חיים נתן לו יד, והסתכל בתוך העיניים. אמר לו, אני מבקש ממך, תשמור את השבת כל החיים שלך. מה? אתה רואה עצמכם, אני תופס היום מברך בכל, אני אומר, תשמור שבת. מה אתה רציני? כאילו מה? מה ואמינה? הוא לא הבין מה הרב אומר לו. אמר לו, בטח הרב, מה השאלה? אמר לו, תקשיב טוב מה אמרתי לך. אתה לא מוכר את השבת בשום מחיר שבעולם. אתה לא תוותר עליה. תבטיח לי, אמר לו, אני מבטיח. אתה עובר לארצות הברית, חי שם, עובד שם במשך שנים, עובד שם במשך שנים, וכשהוא הגיע לעבודה, אמרו לו, אתה יודע, פה במפעל הזה זה 7 ימים בשבוע. אמר להם, 7, לי יש 6. אמרו לו, לך מפה. לך מפה. הגיע למקום אחד בעל הבית שם, אמר לו, אתה נראה לי בחור מצוין. תעבוד 6 ימים בשבוע, אין לי בעיה איתך. הכל בסדר, תשמור שבת. שנים הוא עבד אצלו. יום אחד רבותיי הוא קורא לו, אבא למשפחה, 10 ילדים. אמר לו, תקשיב טוב, מה שהיה, איך זה נקרא משנה כבר, מה ידי הווה הווה, מה שהיה היה, מהיום, התחלה חדשה. יש היום, מהיום, יש פה חיוב לעבוד גם בשבת. מתאים לך טוב, לא מתאים לך לך. תגיד לי, מה קרה לך? כל כך מה, שנים אני ככה. אדוני, זה לא נושא לוויכוח, זו החלטה, וזהו זה. אתה נשאר או עוזב? אמר לו, אין ספק בכלל שאני הולך מפה. אין ספק. אבל תדע לך שבזה אתה גזרת על המשפחה שלי מוות. כי אני לא אעבוד, וכל המקומות פה רוצים עבודה בשבת. אמר לו, אז אם ככה זה פיקוח נפש דוחה שבת, לא? אמר לו, לא. תודה לך, שלום. אמר לו, קח את הכסף שמגיע לך, יאללה, פיצויים, לך. הפיצויים נגמרו, הכל נגמר רבותיו, והם הגיעו למצב של פת לחם.
כל שבוע היהודי הזה שובר את העצמות שלו, איך לעשות משהו, לאכול בבוקר, משהו ביום, בשבת בכלל, וכבר עוד שבוע, ועוד שבוע, הוא לא יכול יותר. הוא לא יכול יותר. זהו, זהו, הוא נחנק. הוא לא יכול יותר. רבותיי, הוא החליט שבעיצומו של יום שבת הוא קם, והולך להגיד לבעל הבית שהוא חוזר לעבוד בשבת. הוא מתחיל ללכת, הוא מגיע לאמצע הדרך, פתאום הוא רואה את החפץ חיים מול העיניים שלו. תבטיח לי. שאתה לא תחלל שבת בחיים שלך. עכשיו אני מבין למה הרב אמר לי את זה, רק עכשיו נזכרתי בזה. אני חוזר הביתה. הוא חזר הביתה. זהו, לא היה לו כך יותר, אבל החפץ חיים. מצב שבת. דפיקות בדלת. מי שם? הוא פותח את הדלת, מי עומד מולו? בעל הבית שלו, ועוד אחד. שלום עליכם. שאתם יודעים את זה שלום, אמר לו, שלום חמוץ. אללה, מה חייס, מה כתראה מה עשית לי? ואמר, זה היה גוי, הוא בא לבית שלו, ועוד גוי איתו ביחד הגיעו. אמר לו, שלום עליך, אני יודע שאני לא בסדר, באתי לבקש סליחה, אבל אני רציתי שתבין מה היה כאן. אתה רואה את הבן אדם הזה? אני והוא התערבנו שיהודי לא ימכור את השבת שלו בחיים, גם אם הוא יישאר בלי מה לאכול. הוא אמר לי שלא, אני אמרתי שכן, והתערבנו על סכום של $1,000,000. ואני ניצחתי. אומר לו, עכשיו נגמר, תראו מה זה, אם היה הולך בשבת, דפק, עכשיו נגמר לנו ההתערבות, ובדיוק אתה עמדת בזה. רציתי לבקש ממך סליחה, קודם כל אני משלם לך כסף, על כל החודשים האלה שלא עבדת, כך, וחוץ מזה, $1,000,000 שאני הבחתי, זה לא שלי, זה שלך, כך אותן. הוא כמעט מת. אם לא היית מחכה עוד דקה, אם היית נשבר, אה שלי, הכל נגמר. הפסדת את המצחק. הקדוש ברוך הוא בוחן את האדם לרגעים, תבחננו עד הרגע האחרונה, השנייה האחרונה, תנחם. לא יכול יותר, עכשיו הגיעה ישועה. צריכים לדעת. אנחנו לפעמים חושבים שאנחנו יותר חכמים משאמר והיה העולם. יוקשה אמא שלי. בן אדם אל תשבר. בן אדם אל תשבר. אל תמכור את האמת שלך, האמת כנה ואל תמכור. אמת לא מוכרים. לא מוכרים את האמת שלנו. לא משנה בגלל מה. סבתא אמרה, דודה אמרה, שכנה אמרה, לא מעניין מי אמר ולמה אמר. סבתא אמרה, אבל השם אמר. מי אמר? איך הגמרא אומרת במסכת קידושין? אבא שלי אמר. מה יותר גדול מזה? אמא שלי אמרה, כיבוד אב ואם. איך הגמרא אומרת במסכת קידושין? איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמור, אני השם. שואלת הגמרא, מה הקשר בין איש אמו ואביו תיראו לשבתותי תשמורו? יש קשר בין שני הדברים, חורה? זה שמירת שבת, זה כיבוד הורים, אני השם, מה כתוב פה? אומרת הגמרא, הרי שבא אליו אביו בגזירת כיבוד אב, ואמר לו, בני, אני אבא שלך, נכון? כן, אבא. את חייב בכבודי? כן, אבא. את חייב במוראי? כן, אבא. תדליק תאור בבקשה. אבא שבת, אבל את חייב בכבודי. אומרת התורה, איש אמו ואביו תראו אבל, ואת שבתותי תשמור. אל תשמע לאבא שלך, למה? אני השם. מה אבא שלך טוען? שאתה חייב בכבודו? אבל גם אתה וגם אבא שלך חייבים בכבודי, אני השם. איך אבא שלך יכול לבוא אליך בטענה כזאת להגיד, אתה חייב בכבודי? מה אם אבא שלך שחייב בכבוד השם? גם לא אסור להדליק, איך הוא יכול להגיד לך לעשות משהו נגד השם? צריכים לחיות עם אמת. ולא עם קשקושים. ולא עם בלבולי מוח. רבותיי, לא מוכרים את השבת שלנו בשביל כדורגל. אין שקר יותר גדול מזה. לא מוכרים תורה, שיעור תורה בשביל כדורגל. לא מוכרים שיעור תורה או תפילה בשביל כדורגל, בשביל סרט, בשביל חברים. לא יודע בשביל מה. הלו, דע לך דבר אחד. קודם כל אתה צריך לדעת את האמת מהי. מה המחויבויות שלך. שים את הכל לצד. מה השם אלוקיך דורש ששואל מימך. כי מלירת השם אלוקיך. אחר כך כל החשבונות. האלוהים עשה את האדם ישר והם בביקשו חשבונות רבים. לך ישר. הולך בתום, הולך בטח. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת. ללכת בדרך אמת. לא נמכור את האמת שלנו רבותיי בשום דבר שבעולם. לדעת שאמת אין לה מחיר. אין מחיר אלא אמת. נזכה בקרוב לגאולה שלמה. בקרוב אמן ואמן. אני רק רוצה להזכיר עוד הפעם רבותיי. מסיבת חנוכה עוד שלושה שבועות נקרא לזה. כי זה בסוף חנוכה. זה בנר השביעי של חנוכה יוצא. באולמי ונישין בעזרת השם יתברך, יהיו רבנים גדולים, השנה כנראה מסתמן שגם הרב יצחק יוסף מגיע, אז גם הרב דוד, גם הרב יצחק, וגם הרב גלזר, ועוד הרבה רבנים, וכל מיני דברים נפלאים, אז בעזרת השם יש דבר, חב דוד חפצדי גם כן, יש הרבה שמח, יש ברוך השם הרבה הרבה שיפורים,
אז בזאת השם יתברך, זה בשבע וחצי פתיחת שערים, יש אלונים בחוץ לחלק, כרטיסים כבר אפשר להשיג, וכל אחד ידאג לידע גם את האחרים.